עתיד עכשיו, אנחנו ממשיכים לתחום אחר לגמרי. איך אפשר לקחת טיפת דם ולגרום לה לספר לכם איך המוח הולך להגיב לתרופות, תרופות חשובות שמעניינות הרבה מאוד אנשים. אני אנסה לתת לדוקטור דפנה לייפנפלד, מייסדת ושותפה בניורוקר, לתאר את זה טיפה יותר טוב ממני. ערב טוב לך, דפנה. ערב טוב. יודעת מה? בואי נלך ממש לדבר. מהו הדבר שאתם עושים שם במעבדות שלכם? אז אני אתחיל מהקונספט. הקונספט זה בעצם לענות על השאלה איזה תרופה נוגדת דיכאון הכי מתאימה לכל מי שסובל מהמחלה. כלומר, את אומרת לא לכולם, אלא לכל אחד בנפרד. לכל אחד בנפרד, כי זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, זה בעצם מתכתב עם התחום של רפואה מותאמת אישית. אנחנו יודעים שסדר גודל של 70% מהאנשים לא יגיבו לתרופה הראשונה שיתנו להם, וגם 70%? 70%, כן. זאת אומרת, הרוב המכריע לא יגיבו לתרופה הראשונה, ומדובר פה עכשיו להמתין גם סדר גודל של בין 4 ל8 שבועות בכלל לראות אם התרופה עובדת. זאת אומרת, חיכית חודשיים, ואז גילית אולי שהתרופה לא עובדת, ועכשיו אתה מתחיל עם התרופה הבאה, וכולי וכולי, ואנחנו מדברים על סדר גודל של 30 תרופות אנטי-דפרסנטיות שמאושרות בשוק, ואין שום כלי בעצם שאומר, אוקיי, לך מתאימה התרופה הזאת, ולמישהו אחר מתאימה התרופה אחרת. רגע, בואי נגיד, למי שאולי לא פגש את המעגלים הרפואיים הללו, אולי מפאת גילו, הצעיר, אז קודם כל אשריכם, שנית, שתדעו, בהרבה מקרים תגיעו לרופא ותגיד לו, כך וכך כואב לי, כך קשה לי, תגיד לו, אוקיי, התרופה קו ראשון זה זאת, אם לא תעבוד, נעבור לקו שני, אם לא, נעבור לקו שלישי, וככה אתה יכול למצוא את עצמך, בטח אם מדובר, כפי שאמרת, בתרופות נוגדות דיכאון, אתה יכול לבלות איזה, כמה, לא יודע, 3, 4, 5 חודשים, עד שתגיע לתרופה הנכונה לך. כשמדובר בדיכאון, אני ממש מדברים על חודשים ושנים. הממוצע זה משהו כמו איזה 1.5 שנה. 1.5 שאתה מנסה כל מיני תרופות שלא פועלות עליך בכלל? שלא פועלות עליך, אתה ממשיך עם הסימפטומים של הדיכאון, אבל גם יש להם תופעות לוואי. זאת אומרת, אתה כבר מרגיש עוד פחות טוב ממה שהתחלת למעשה. זה באמת בעיה מאוד מאוד קשוחה. ואז את מחברת לאתגר הזה מחקר מדעי סופר מעניין מעולם אחר. נכון. אז העניין הוא שבסופו של דבר אחת הבעיות המורכבות כמובן זה שדיכאון זה במוח, ואין לנו בעצם איך להסתכל על המוח, אבל מזה קצת יותר מעשור פותחה טכנולוגיה שבעצם מאפשרת לנו מבדיקת דם פשוטה, זאת אומרת לקחת דם של אנשים ולמיין אותו לכל מיני תאים שנרצה. אז מה שמעניין אותנו, כי אנחנו מדברים על המוח, זה באמת להפוך את תאי הדם האלה בעצם לתאי המוח של כל חולה, ואז אנחנו בעצם יכולים לשאול כל שאלה שאנחנו רוצים, כשבמקרה הזה זה באמת לאיזה תרופה אתה תגיב הכי טוב, תרופה אנטי-דפרסנטית. גם זה אני חושד חדש לחלק מהמאזינות והמאזינים. את יכולה לשאוב ממני ברגע זה תא דם רגיל, נכון, בסתם מחט לזרוע, ולגרום לתא הזה להפוך להיות תא מוח שלי. כן, כן. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים. הטכנולוגיה מבוססת על זה שבעצם אנחנו לוקחים את התאי דם שלך, ותאי דם, כמו כל התאים האחרים, או כמעט כל התאים האחרים בגוף שלנו, זה תאים ממוינים. זאת אומרת, לכל תא יש תפקיד, והוא ממוין לתפקיד שלו. הטכנולוגיה שפותחה, וזה זוכת פרס נובל של בחור יפני בשם ימנקה, ב-2012, זה בעצם להפוך את התאים האלה לתאים לא ממוינים, בשלב ראשון. ועכשיו, כשיש לך תאים לא ממוינים, זה בעצם כמו תאי גזע. תאי גזע זה תאים שאפשר בעצם אחר כך להפוך אותם לכל תא שנרצה. אם זה נשמע לכם דמיוני, מאזינות ומאזינים, ברמה ביולוגית, מה שתיארת עכשיו, זה כמו לחזור אחורה בזמן, נכון? נכון, נכון. במידה מסוימת זה כמו לחזור אחורה בזמן, כי העובר בעצם מתחיל מתאים לא ממוינים, ואז חלק מההתפתחות שלו כמובן זה שהתאים הולכים ומתמיינים כל אחד לתפקיד שלו. כן, אז לקחת תא דם שלי שהוא כבר ממוין כי הוא תא דם, החזרת אותו אחורה בזמן להיות תא בלתי ממוין, תא גזע, ואז אומרת לו עכשיו תלך קדימה בזמן תהפוך להיות תא מוח, שאגב נכון תוכל לעשות זה היפותטית, אפשר לעשות זה גם, או לא היפותטית, אפשר להפוך אותו גם תא עצם, תא כבד, תא כליה, תא מה שרוצים. לגמרי, ויש שימוש מאוד נרחב בזה בתאים לבביים, קוראים לזה
קרדיומיוציטס. כן. כן. אז את לוקחת, אז כדי שאני אוכל להפוך להיות מטופל של תרופה שכן מתאימה לי, אז בעצם אני מבין שהתהליך שאת מציעה, תגידי לי כמה את רחוקה מהחזון הזה, זה להציע לכל מטופל, עזוב, אל תנסה עכשיו 12 תרופות על פני שנה וחצי, אלא תן לי קצת דם, אני אהפוך אותו לתמוח, ואני אבדוק את המוח שלך, על כל התרופות שאני חושבת שרלוונטיות, וספר לך כבר מראש מה מתאים. בדיוק, לגמרי, וזה לא חזון, זאת אומרת, זאת הבדיקה כבר קיימת בשוק, כבר יש לנו סיפורי הצלחה, בעצם מה שאנחנו עושים זה סוג של, אפשר לקרוא לזה, ביופסיה של המוח, כמובן לא ביופסיה של המוח, אנחנו לא לוקחים שום חלק מהמוח, לא מתקרבים לזה אפילו, אבל ברמה המהותית, בעצם אנחנו לוקחים כמו דגימה קטנה של המוח, בסופו של דבר חושפים אותה לפאנל של תרופות נוגדות דיכאון, ואז אנחנו יודעים לקרוא סיגנל מתוך זה שבעצם מאפשר לדרג כל תרופה לפי רמת התגובה שתהיה לחולה לתרופה הזאת. סקרנות אולי קצת מוזרה, אבל איך תא המוח שלי מספר לך מתוך, לא יודע, צלחת הפטרי או איפה הוא מונח? איך הוא מספר לך, זאת התרופה בשבילי, עכשיו אני מרגיש טוב, תראי אותי מחייך. אז ממש ככה הוא מספר לי, הוא מספר לי על זה באמצעות תקשורת בין התאי עצב. מה שקורה בדיכאון זה בעצם בבסיס של המחלה יש בעיה תקשורת. התקשורת במקרה הזה זה תקשורת בין תאי עצב שהם מפסיקים לתקשר אחד עם השני במידה הרצויה והבריאה, ורואים את זה בהמון מחקרים, אם זה הדמיות, אם זה מודלים של חיות וכולי. וכשנותנים להם תרופה, כשמקבלים בעצם תרופה נוגדת דיכאון שעובדת, שיש שיפור בסימפטומים הקליניים, אז רואים שיש שיפור בתקשורת הזאת בין הנוירונים, בין תאי העצב. ומה שאנחנו יודעים לעשות זה בעצם לכמת את התקשורת הזאת. זה הכל? כלומר, סליחה, אני בטוח שהעבודה שלך היא מאוד מורכבת ומסובכת מדעית, אבל אני אומר, בסוף זה מתנקז לדבר הזה, התרופה הנכונה פותחת את הסתימה בצינור, והתקשורת עובדת, וזהו, אומרת, הנה, זאת התרופה, זהו. ממש ככה. כל תרופה עובדת בצורה אחרת, אבל בשורה התחתונה, לא משנה איזה מנגנון היא הפעילה בהתחלה, בסוף מה שהיא צריכה לעשות זה לשפר את היכולת של הנוירונים האלה, של תאי העצב, לתקשר אחד עם השני. תשמעי, יש לדעות זה די מדהים, ובעצם עד כמה זה נגיש היום למטופלים ישראלים? כלומר, אם אני רוצה להיכנס לתהליך כזה, אז אני מניח שזה, בסוף התא דם שלי צריך להגיע אלייך לידיים? כלומר, לחברה שלך? כן, זה הכל. יש לנו מנגנון שלם סביב זה, אנחנו לוקחים דם אצלנו, יש לנו מעבדת לקיחת דמים, ואם צריך אנחנו גם שולחים מישהו הביתה למטופלים. כמה רחוק התהליך מלהיות זמין בעצם אולי בכל עיר, או בכל מרכז רפואי גדול, שאני אוכל לעשות את זה כאן על המקום? יש הבחנה? אוקיי, כנס לחדר האחות, בעוד רבע שעה נודיע לך מה התרופה שלך. כן, זה מה שנקרא point of care, וזה חזון שאנחנו מאוד מאוד מקווים להגיע אליו, אבל אנחנו נצטרך לשנות את הטכנולוגיה בשביל זה. זאת אומרת, אנחנו מקווים שאולי בעזרת הטכנולוגיה הזאת, אנחנו נוכל ללמוד מספיק ולאסוף מספיק דאטה שיאפשר באמת על המקום לזהות באיזשהו סיגנל, אבל כמובן בשביל להפוך את תאי הדם לתאי העצב וכל התהליך הזה, זה לא תהליך שאני יכולה לעשות במקום. עוד לא. אבל כן, עדיין לא. והאמת שאפשר גם להסתכל לצדדים. הזכרת שאת בעצם מדברת על פיתוח תרופות מותאם אישית. אז נגעת בדיכאון ובתאי מוח, אבל בעצם אפשר גם להרחיב את זה לכל תאי הגוף ולכל התרופות. נכון? נכון. את העיקרון. אז האם זהו היעד שלך כשאני שואל אותך על 5-10 שנים קדימה? אז אצלנו לגמרי, אנחנו מתמקדים באמת במוח, ואנחנו מתחילים כבר לעבוד על עוד כל מיני כאלה מחלות כמו למשל באמת ADHD, הפרעות קשב, סכיזופרניה, גם דברים כמו אלצהיימר למשל, יש לנו שיתוף פעולה עם חברת תרופות בנוגע לזה, זאת אומרת כל דבר שהוא בעצם, השאלה שלו היא איך תאי המוח מתנהגים, עכשיו יש לנו ממש חלון לתוך הדבר הזה, וממש יכולת גם להפוך את החלון הזה לבדיקה קלינית, שזה הנדבך שבעצם חשוב כאן, שהוא כבר לא מחקרי. אני מודה, מעט תאי מוח שיש לי כרגע ברשותי בתוך הגולגולת מתפוצצות מרוב אפשרויות למה אפשר יהיה לעשות
עם הטכנולוגיה שלך, כשמדובר לא רק לבחון איזו היא מן התרופות הקיימות שמתאימות לך, אלא גם נכון איך לפתח הלאה את התרופות החדשות, שכבר מראש יהיו מותאמות לאבי טיפוס של אנשים. אני יכול לשלוח לך כבר עכשיו את הדם שלי, וכאילו כשנצטרך אז תדעי להגיד לי ישר מה... לגמרי, דרך אגב, זה אחד הדברים שאנחנו עושים באמת בארצות הברית, זה בסוגי רפואה מונעת כזאת, של בעצם לוקחים דמים, כי הסטטיסטיקה אומרת שיש לך 25% סיכוי לחלות בדיכאון במהלך חייך. אז יש אנשים שמעוניינים בשביל עצמם או בשביל הילדים שלהם מראש לדעת, כי דיברת על ה-point of care, זאת אומרת על לדעת במקום, אז במקום אנחנו לא יכולים להגיד, אבל אנחנו כן יכולים לקחת את הדם שלך עכשיו ולהגיד, אוקיי, אם חס וחלילה תסבול מדיכאון, אנחנו יכולים כבר עכשיו להגיד לך מה התרופה הנכונה במקום שתצטרך להמתין. טוב, אני מודה, אחת השיחות המסעירות, זאתי שיצאנו לקיים. אני רוצה מאוד להודות לך, דוקטור דפנה לייפנפלד, שפיתחת את ושותפתך דוקטור טליה כהן סולל, את ניורוקר, עם צוהר אדיר לתרופות מותאמות אישית, היום לדיכאון, מחר לכל היתר. רק זה מעודד, רק השיחה הזאת. תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה. טוב. עתיד עכשיו, אנחנו עוברים עכשיו לסאן פרנסיסקו.